טווינס, יש לנו את הבחירה הקלה. בקיצור, גברים. ואני רוצה להקדיש את הנאמבר הזה, כרגיל, אני תמיד מקשרת את השיר שאני שרה על החיים האמיתיים, שם בחוץ, כי אנחנו בפרק של גלי. So, being good isn't good enough, ואני חושבת שכמו הרבה אנשים כאן, לי תמיד אמרו שאני לא טובה מספיק, ושאני לא יפה מספיק, ושאני לא חכמה מספיק. אבל זה מה שאמרו, מאמי. אני מספר, I'm bringing the tea. אבל הדבר הכי מפחיד שקרה לי בחיים, חוץ, טוב, לא משנה. הדבר הכי מפחיד שקרה לי בחיים, זה להבין שאף אחד לא אמר לי את זה, חוץ מעצמי. וזה השיעור שלמדתי החודש. Being good isn't good enough, right? אבל אנחנו הכלא הכי גדול של עצמנו, וכל אחד ואחד כאן הוא מקסים, והוא נפלא, והוא מושלם, בדיוק כמו שהוא. והדבר הכי מסוכן שיכול לקרות, אחרי שאנחנו מבינים שאנחנו הכלא הכי גדול של עצמנו, זה שאנחנו הורגים את עצמנו בניסיון להיות הטובים ביותר. אבל מה זה אומר בכלל? שום דבר. אז תאהבו את עצמכם כמו שאתם, תשמרו על עצמכם כמו שאתם, ואני הבנתי שבמרוץ הזה אחר the best and the excellent וזה, אני לא שמרתי על עצמי, ואני מאוד עייפה, והגוף שלי לפעמים כואב, ולכן אני לוקחת הפסקה בדצמבר, אני לא אופיע בדצמבר, אבל אני אחזור אליכם, כן, כן, אבל אני אחזור אליכם כאן בבסקולה בינואר, אחרי שיצאתי לחופשה קצרה, ושמרתי על עצמי והתרעננתי, וזה שיעור מאוד חשוב. טוב, אני מאוד אוהבת אתכם, אני אשמח להמשיך לדבר, אבל צריך להתקדם במופע, כמו שפרדי מרקורי אמר ומת. מישהו ראה את הסרט? כן, אהבתם? לא אהבתם. מאוד. רגע, דני אהבת? נראה לי הוא היחיד באולם, זה אבא של אישה, הוא היחיד באולם שראה את פרדי מרקורי לייב, נכון? לא ראית, ראית, בטח, בסן פרנסיסקו, סור. אז הוא ישפוט, אני שמעתי שזה סרט מזעזע, ואני כזה, יש לי טעם בסרטים, טוב? כן, יאס, כל מי שעשה. סור, בואו נזמין את האורחת הבאה שלנו, אני כל כך אוהבת, היא כל כך...